הקטע הזה שנגיד רציתי להקריא לכם. הנה מצאתי, בסדר. אני אקרא לכם קצת כמה סתם, טוב לקרוא. שולחן ערוך מצוות צדקה. מצוות עשה ניתן צדקה כפי השגת יד. וכמה פעמים נצטווינו בה במצוות עשה, במצוות עשה לתת צדקה. ויש גם לאו, לא תעשה אם הוא מעלים עיניו ממנו. שנאמר, זה לא פה בחומש דברים, לא תאמץ את לבביך ולא תקפוץ את ידיך. וכל המעלים עיניו מהצדקה נקרא שם גנאי גדול, הוא כאילו עובד אלילים. ומאוד יש להיזהר בה, כי אפשר, הוא עלול, שיבוא לידי שפיכות דמים, שימות העני המבקש אם לא ייתן לו מיד. ב' לעולם אין אדם מעני מן הצדקה, ולא דבר רע ולא היזק מתגלגל על ידיו, שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום. כל המרחם על העניים, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. וייתן אדם בליבו שהוא מבקש כל שעה פרנסתו מהקדוש ברוך הוא, וכמו שהוא מבקש הקדוש ברוך הוא ישמע שבתו, כך הוא ישמע שבת עניים. גם שוב פעם, כל הדברים האלה רבותיי, זה הכל בנוי אם בן אדם חי במערכת חיים של כלי כל הארץ, זה הכל הולך ביחד. מי שמבין שלי כל הארץ בשמיטה, מבין כלי כל הארץ בפרנסה, זה אותו דבר, כן? היינו. אז בן אדם מסוגל להבין, נותן צדקה, הוא לא יעני מן הצדקה, כי הוא עושה את רצון השם. או כמו שהוא אומר פה, תחשוב שנייה, אתה גם כל יום מבקש בצורה מכובדת, אבל אתה גם עומד ככה, מבקש מהקדוש ברוך הוא תן לי את ה... אנחנו אומרים שהביזנס שלי ימשיכו לתפקד יפה וכדומה. אתה גם עומד כמו אני בפתח. אז תרגיש מה שאני צריך להרגיש, זה מה שהוא אומר פה. בוא נלך הלאה. רק שנייה. וייתן אדם בליבו שהוא מבקש כל שעה פרנסתו מהקדוש ברוך הוא, וכמו שהוא מבקש הקדוש ברוך הוא ישמע שבתו, כך הוא ישמע שבת עניים. נקודה. גם ייתן לליבו, זה גם גמרא מעניינת, כי הוא גלגל החוזר בעולם. אף אחד לא מובטח, איך אומרים? יש בודדים כאלה. איך אומרים? רוטשילד, שזה כבר 200 שנה, אני יודע מה, שמבין לבין עובר את השירות. גם הם כבר לא עשירים כמו שהיו פעם. אבל יש כזה דבר. רוב העולם זה נקרא גלגל חוזר בעולם. כתוב בגמרא, הסבא היה עשיר גדול, מי אומר שהנכד היה עשיר גדול. גלגל חוזר הוא בעולם. אז יש גמרא שאומרת שתקדם יפה את העני, כי מי יודע אם בדור הבא או בעוד 2 דורות, הנכד שלו יהיה עשיר, וחס ושלום, הנכד שלך יצטרף אליו. זה מה שאומר. גם ייתן לליבו, כי הוא גלגל החוזר בעולם. בסוף האדם שיבוא, הוא או בנו, בן בנו לידי מידה זו. וכל המרחם על האחרים מרחמים עליו. עוד סעיף, הצדקה דוחה את הגזרות הקשות, וברעב תציל ממוות כמו שזו. כן. והיא מאשרת, ואסור לעשות את הקדוש ברוך הוא, כי אם בדבר זה, אתם שומעים? כתוב דבר מעניין. כך אני לא אומר, אני אניח תפילין, אני רוצה לראות אם אתה תעשה לי כך וכך. זה לא דרך נכונה בהנהגה. בצדקה כתוב פסוק בתנ"ך, הגמרא מביאה, ובחנוני נא בזאת, אמר השם. תבחנו אותי. הקדוש ברוך הוא אומר על ידי הנביא, אומר, בבקשה, תנו צדקה ותראו שתקבלו בחזרה. הדבר היחידי, סעיף ולפה בזהו. זה לא מעשרות? מה? זה לא מעשרות? מעשרות זה מכתב? מעשרות? מעשרות זה צדקה. מעשרות זה הכמות של הצדקה. מדברים עכשיו ברעיון הכללי של צדקה. מעשרות פירושו השיעור הצדקה. זה בהמשך מופיע. כמה צדקה? האדם לא צריך למכור את ביתו לתת צדקה. דיברנו על זה אז בהתחלה. כן? יש גבול לדברים. כן? ואסור לנסות הקדוש ברוך הוא, כי אם בדבר הזה, כן? כמו שאמרו חז"ל ומביא פה, אסר תאסר, לשון התורה, אסר כדי שתתאשר. זה עכשיו בגמרא.
שנאמר וכולי, כן, זה גמרא מסכת ענית, כן. קיצר, יש בזה עוד פרטים, כן. כל אדם חייב לתת צדקה, אפילו אני המתפרנס מן הצדקה, צריך גם להפריס צדקה. עכשיו יש פה בהמשך עוד דבר, יש פה כל מיני פרטים, איך מחלקים צדקה, כן? זה מה שהוא מביא בהמשך, מעשר או חומש, כן? פשתיים ממעשר, וכולי וכולי. כתוב, צריך ליתן צדקה בסבר פנים יפות, בשמחה ובטוב לבב. הוא מתעונן עם העני בצערו, כלומר מצטער איתו, מראה לו שהוא יחד איתו, הוא מדבר לו דברי תנחומים. ואם נתנה על הצדקה בפנים זועפות, כועסות ורעות, הפסיד את זכותו. עד כדי כך. אפילו נתן לו הרבה ועובר עליו מן התורה. אם שאל לו עני ואין לו, לא ייגר בעני, לא יגביה עליו קולו, אלא יפייסנו בדברים. הוא היה רוצה לתת, אבל אין לו. הלאה. ואז פה מגיע הסעיף הזה, מהרמב"ם זה מועתק, 8 מעלות יש בצדקה. זו למעלה מזו, מעלה גדולה שלמעלה ממנה, ובשביל זה נזכר, וזה כבר, המחזיק ביד ישראל עמך. כן? ונותן לו מתנה או הלוואה, או עושה שותפות, או ממציא לו מלאכה כדי לחזק ידו, שלא יצטרך לבריות ולא ישאל. ועל זה נאמר, וחזקת בו. זה הפסוק של פרשת השבוע. אז בואו נראה מה שכתוב. תכף נראה. אז עוד פעם. המחזיק ביד ישראל עמך, כן? ונותן לו מתנה, כן? מה פירוש? אומר בית יוסף, מרן, בפירוש שלו, מתנה לכאורה זה צדקה. הוא אומר לא, תקשיבו טוב. כיוון שעדיין הוא לא עני, כן? לגמרי, אינו מתבייש, שכן דרך האוהבים כיוון שעדיין לא איני לגמרי, אינו מתבייש, שכן דרך האוהבים לתת מתנה זה לזה. כן, יש כזה דבר. תראה, וזה. לא, זה מוריד קצת את העוקף, מה שנקרא. או, אז זה נקרא נותן לו מתנה, זה אפשרות אחת, כן? נותן לו מתנה. הלאה. או הלוואה, כפשוטו, או עושה שותפות איתו, כן? וזה הכי טוב, כן? כי הוא מוריד כמה שיותר את האי-נעימות, הבושה, האי-נעימות של המקבל. הוא נהיה שותף שלו, כן? בן אדם עכשיו הולך עסק לא מתפקד, אני משקיע יחד איתו, למעשה אני מבריא את העסק על ידי הכסף שלי, ועל ידי זה אני נותן לו אפשרות להתאושש. יש להם חברה, מה? יש להם חברה בבעלות חרדית, שזה מה שהיא עושה. הם משקים את עסקים חרדים קטנים שנקראו מגעים, חברה של הדיסקים. היא נקלעה לאיזה משבר כלכלי קשה, כל הזה. אז יש איזה מישהו מיליונר מארצות הברית שיש לו חברה, והוא פשוט קונה חברות קטנות. תקופה מסוימת הוא משקיע בהם את הכסף, מייצב אותם, ואחרי התקופה הזאת הוא מחזיר אותם בעלים. הם כאילו תסתכלו לבד. זה החברה, זה התפקיד שלה בעצם. זה מסתובב בעלים... יושב טוב. בעלים ששאלו את זה רב, אמר להם, איך אומרים, יש לך הון לקיים מצווה ברמה כזו. לא, בשביל אנשים של החברה, שלא יהיה עיקולים, ממש מוריד ממנה את כל הבעיות. איך אומרים, זה כמו בן אדם שמבין ביזנס, אז יש הרבה, אני מכיר, עשירים חרדים, שתמיד מחפשים איפה להשקיע את הצדקות שלהם בצורה יותר משוכללת. זה דוגמה, אז הוא, כן, זה הרעיון, זה נקרא צדקה במעלה, זאת אומרת, זה יותר מאשר לתת, כמו שאחרים עושים, מסתום מגבול עושים, צדקה לעני, זה גם
אבל במעלה, באיכות הצדקה, זה צדקה עוד יותר גבוהה. זה מה שכתוב. למה? כי בעצם אתה נותן צדקה, והוא לא מרגיש שאתה נותן לו צדקה. זה בעצם הנקודה. או עושה שותפות, או אפשרות אחרת, ממציא לו מלאכה. זאת אומרת שבן אדם בא ואומר, בוא תיכנס לעבוד אצלי, תעשה זה, אני מכיר שם, זה גם צדקה. כדי שלא יצטרך לבריות, זה לא ישם. ועל זה נאמר, זה הפסוק פה, כי אמרו אחיך ומטה ידו עמו, והחזקת בו. זה הדין הזה, והחזקת בו, זאת אומרת, התורה פה מציירת את העדיפות הראשונה של מעלת הצדקה. עכשיו, אם אנחנו כבר קוראים, אז בואו נראה את ההמשך. דרגה שנייה, פחות מזה, צדקה רגילה נותן לעני, ולא ידע למי ייתן, ולא ידע העני ממי מקבל. זה הצדקה פחות? זה עכשיו הצדקות הרגילות, אתה נותן לעני. רק אתה נותן בצורה כזאת, שאפילו אתה לא יודע למי קיבל. לא, אבל זה פחות ממה שאני מעשי. כן, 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 כן. פחות. זה פחות, הפוך, אני חושב שזה יותר. אתה היית חושב, חזר חושבים הפוך. כי אני לא יודע למי אני נותן, והוא לא מתבייש, ולא יודע למי הוא מקבל. אבל הוא קיבל, פה אתה עושה שיא הכבוד. אתה עושה איתי ביזנס. אני עכשיו תקוע בביזנס שלי, ואתה בעצם בא ואומר לי, בוא נעשה ביחד ביזנס. איך? המיליונר הזה עושה איתי ביזנס. כן, אבל אתה מדבר על... יש לך כבוד יותר גדול שזה, זה הנהיגות. מה? אבל פה אתה מדבר בן אדם, אתה מציין את זה בתמונה שלך יש עסק והוא נפל. וחזקת בו. לא, אבל בן אדם, יש אנשים עניים שאין להם ביזנסים, הם מסכנים, ויש להם 10 דרגה שנייה. דרגה שנייה. אבל זה אומר, בהתאם לתמונה... אתה שואל שאלה אחרת. לא, אליהו, אתה שואל שאלה. הוא שואל עכשיו שאלה אחרת. בן אדם עכשיו יש לו הון, אני יודע, 100,000 שקל לצדקה. יש לו עכשיו לפניו עני כזה שאין לו מה לאכול, ויש לו פה עסק, מה לעשות? זה מה שאתה שואל. אפשר להציג. אז מה, לכאורה הוא ייתן לעסק, לא לעני. הוא עבודה, הוא עבודה. הוא יכול לתת לו עבודה ולהגיד לו שאני רוצה... גם כן, כי אחרת עוד מעט הוא גם... הרי מה הרעיון? הוא יפשוט רגל, אתה מונע את הנפילה לפני שיבה. זה הרעיון. אחרת, אם אתה לא תשקיע בו, עוד מעט הוא יהיה מהעניים האלה. זה הרעיון פה. ואז אתה נותן צדקה בצורה הכי מכובדת שאפשר להיות. זה הרעיון. עכשיו תראו, פחות מזה, כן, ברור, כן? פחות מזה הנותן צדקה לעני, ולא ידע למי ייתן, ולא ידע מי מקבל. וקרוב לזה, כלומר זה קצת קרוב, תכף תראו למה זה קרוב, הנותן לקופה של צדקה. כלומר, מה שעושים קופת צדקה. זאת אומרת, אני עכשיו נותן לאיזה אנשים ממונים, הם לא מספרים לי מי מאמור, זה הרעיון, והם מחלקים לפי מה שהם מבררים מי צריך וכדומה. אז יוצא שהכסף שלי הלך ל-X, וה-X הזה לא יודע ממנו. למה זה קרוב לזה? כי ה-X קיבל מהקופת צדקה, אבל לא מהבעל הבית של הכסף, הם רק מתווכי הצדקה. ולא ייתן אדם לקופת של צדקה, אלא כן יודע שהממונים עליה, הממונה עליה, אדם נאמן, אנשים נאמנים, ויודע לו זאת. אז יש באמת לזה כללי. פחות מזה עכשיו, שיודע נותן למי נותן, אבל לא יודע אני ממי קיבל. כן? כגון גדולי החכמים יש מעשיות בגמרא, שהיו הולכים בסתר ומשליכים מאוד בפתחי עניים. וכזה ראוי לעשות ומעלה טובה היא, אם אין עמוד צדקה ועדים כשורה. פחות מזה שיודע אני ממי נותן, ולא ידע נותן למי נותן. כגון וכו'. פחות מזה שייתן לעני בידו קודם שישאל. אתם שומעים? אתה רואה אני מסתובב. תראה, במציאות שלנו זה עוד מעט נראה בדיוק, אבל אתה רואה ממש נגיד, שאתה יודע ברור שהוא עני, אז עוד לפני שהוא נותן, מבקש, אתה נותן לו. אתה חוסך לו, תראו איזה עדינות של זה דברים, אתה חוסך לו, כל בקשה זה קירה בלב של העני, אז אתה חוסך לו את זה. זה גם דרגה בצדקה. פחות מזה, שייתן לו כראוי, אחר שישאל, ייתן לו סכום כראוי. פחות מזה, שייתן לו לפחות בסבר פנים יפות, אם אין לו מספיק לתת לו.
פחות מזה, שייתן לו בעצב. מה זה בעצב? אמרנו שזה לא טוב. עצב הכוונה, הוא לא מראה לו, אבל זה מה שאומר. אם הוא מראה לו פנים זועפות, אמרנו זה לא במעלות של הצדקה. זה כמו שאומרים, אין לו שכר בכלל. הכוונה, נותן לו, אבל בלב, ואיך אומרים, דוקר לו, טוב, אין לי ברירה נותן. בלב, הוא לא מראה, הוא לא מראה את זה לעני. הקודמאי זה... בתוך לשמה ולשמה, אם אתה לא אוהב בן אדם, אבל אתה אומר לו, אני אתן לו צדקה, כי אחר כך, אחרי הזמן, אני אהב אותו. יש מישהו שאתה לא אוהב. רגע, מה? לא הבנת? כן. עכשיו מה אתה שואל? זה הפשט בעצם. רגע, בעצם הכוונה אני קמצן, טוב, אני נותן לו. אבל לא, פה רוצים להדגיש, אם אני מראה לו עוד פעם אתה, הרסת את כל הצדקה. זה לפני כן. כן, זה מה שהוא אומר. עצב הכוונה, עצב פנימי בליבו. מה אתה שואל עכשיו? עצב שאתה לא אוהב אותו, אתה לא רוצה לתת לו, אבל... מה, אתה לא אוהב אותו? זה הכל בכלל עצב, כן? אני רובוט, כתוב לתת צדקה, נותן, איך אומרים? לא, אבל... אתה נותן לו כי... כי כתוב בתורה לתת. תאהב אותו. לא, למה אתה מוסיף דברים שלא כתוב? לא? למה קשור? מתוך לשמה ולשמה. לא קשור פה. זה יכול להיות נכון, אבל לא זה מה שמדברים פה. פה מדברים על דירוג, דרגות. מה אתה אומר? יש לי שאלה. לא צריך להפעיל אבל שיקול דעת נגיד שנותנים צדקה? יש, ושזה שולחן ערוך כמה סימנים, בטח. יש עדיפויות, יש זה, ולמי לתת, ואיך לשבת. האם בכלל לתת כאילו? בכלל לתת. קודם כל צריכים לבדוק אם אני הוא באמת אני. זה מה שאני אומר. אבל אם הוא אני נרקומן. יש פה סעיפים שלמים על זה. אם הוא אני נרקומן. דוגמה, זה אחת הדוגמאות, כן? או בן אדם שיכול לעבוד ולא עובד, דוגמה. בודקים את זה. יש היום, ברוך השם, יש הרבה ועדי צדקה, בודקים כאלה דברים. אם באמת הוא, איך אומרים, רוצה לקחת כסף, כי, איך אומרים, הוא כבר לא אכפת לו מהבושות, יותר מאוד, לא. הוא יכול, לפחות אתה יכול להרוויח, אולי לא 20,000 שקל בחודש, אבל 5,000 אתה יכול להרוויח, אז לך תעבוד. יש לזה כללים, בטח. ולפי זה ייתנו לו. יש גם סדרי עדיפויות, מה ששאלת מקודם. מה עדיף? יש לפניו 20 עניים, יש לו כסף רק ל10, יש גם בזה סדרי עדיפויות. מי העני הקודם? הנה, מה אתה ידו? זה עדיף עד שאני קודם. זו הייתה אחת הדוגמאות. יש מלא דוגמאות. מה רצית? ביום שישי, נגיד, אני יוצא פה לבית וגם אני רואה 3 עניים. יש לי כסף לתת. האם אני חייב לתת לכל ה3? כמה אתה נותן? 200 לא, אבל השאלה אם אני חייב לתת לכל ה3. תראה, אם יש פה נקודה, היום מסתובבים מלא אנשים וזה, אבל בוא נצא מתוך הנחה, זה מסבך פה משהו, אבל בפשטות, בוא נצא מתוך הנחה שהם 3 עניים, והם מבקשים. יש לאו בתורה, לא תקפוץ ידיך. עכשיו, אתה לא חייב לתת לכל אחד 10 שקל, אתה יכול לתת גם לכל אחד שקל, זה עוד נושא. זאת השאלה. זה הרעיון. עכשיו הרב, תמיד גם אומרים שאני בא, לא חשוב, אל תבדוק אחריו מי זה, כי זה כבר, אתה לא נתת, אתה עשית את המצווה. עכשיו זה בינו לבין הקדוש ברוך הוא כבר. כן, אבל זה... אז אם הוא נרקומן והוא הולך... אתה מפסיד באיכות המצווה. כתוב, יש בגמרא, כתוב דבר נורא. ירמיהו הנביא היה מעיר שקראו לה ענתות. יש היום כזה יישוב ענתות. זה ירמיהו קוראים העיר אשר בענתות, אשר בארץ בנימין. והוא היה נביא, איך אומרים, לא פופוליסטי, מה שנקרא. הוא היה מזהיר את העם, אם לא תחזרו בתשובה, יהיה לו טוב. והיו רודפים את ירמיהו הנביא, תדעו לכם. זה לא נולד במאה ה-20 שרודפים כל מיני אנשים. את ירמיהו הנביא רדפו פעם, שמו אותו בבור, פעם כמעט הרגו אותו, וכו' וכו'. נביאים שעובדו על ידי העם. קיצור, היה דברים. אז כתוב שירמיהו, אנשי ענתות, היו רודפים אותו. אז ירמיהו הנביא, כתוב בגמרא, התפלל השם, שגם כשהם ייתנו צדקה, אז יש להם קצת זכויות, אך שילם בעניים שאינם מאוגדים.
כלומר, איך אומרים? זה כמו שאומרים, להוציא את האוויר מהמפרסיות גם למצוות הצדקה. אז זה נכון, זה לא עוקר לגמרי, כי אם הבן אדם הזה עושה צדקה, שכר טוב, ליבו טוב, יש בו, אבל למעשה, איך אומרים? הוא השקיע השקעה הרבה יותר נמוכה ברגע שזה, יש גם אני הגון, אני שאינו הגון, זה מה ששאלת לי קודם. יש אדם יותר צדיק, יותר כזה בסדר, כל הדברים, ויש אחד פחות, אז יש עדיפויות וכדומה. עוד משהו קטן, ולמה הרמב"ם לא מזכיר, זה הרמב"ם? אני קורא שולחן ערוך. שולחן ערוך, למה הוא לא מזכיר לתת צדקה לתלמוד תורה? שזה בעצם המצווה. זה לא צדקה, זה עוד דבר, זה עוד סימן, זה עוד נושא. מה עדיף, כסף לצדקה לעני או כסף לתלמוד תורה? זה עוד נושא, הוא לא מדבר על זה, הוא מדבר במקום אחר. הוא אומר שבאמת תורה זה עדיף על זה. הלאה. כשאני רואה אני ברחוב, אני צריך לבקש. אז זה מה שהוא שאל. הוא שואל אם זה כאילו אם אני עובר על איסור ואני לא נותן לו. זה דבר מאוד מאוד משתנה. היום מסתובב, כל בן אדם מסתובב, ואני זה. ברמה העקרונית, אם בן אדם נתן סכום, קודם כל צריך להרוויח. ואני לא מרוויח, לא זה. אבל נגיד, יש לי כסף, נפש לי כסף, או שאני הרווחתי, או שאני מקבל דמי כיס מאיזה מקום, לא משנה. מעשר אני צריך לתת. אחרי המעשר אני לא חייב לתת. לא חייב. זה לא זה. אחרת אתה יכול להוציא את כל הכסף. תלך ברחוב, תן שקל לכל מי שתפגוש. זה לא זה. אז יש בזה כללים. יש מידת חסידות בזה וכדומה. יש בזה כללים. הלאה. קשר למישהו שנותנים צדקה עליהם, ומישהו שדווקא עושה עסק מזה שהם מבקשים צדקה. כאילו, ליד הכותל יש כמה אנשים שהם קבועים כל יום, מהבוקר עד... זה צריכים לדעת, אם הם אנשים ישרים, והם לוקחים את הכסף והם מחלקים את זה לעניים, אז הם נקראים גבאי צדקה. יש להם קריטריון שאתה נותן לו לזה. אם הם אנשים שאתה לא יכול לדעת כמה שהם, איך אומרים, כמה אחוזים הם לוקחים לעצמם, אז אתה לא צריך לתת. זה הדין. שזה צריכים לדעת מי זה הגבאי צדקה. הנה, הוא הזכיר פה מקודם, ממונים מהגונים. צריכים תמיד לבדוק את הדברים. אז כשאתה נותן שקל, אתה לא עושה, אבל זה ברור שמי שהולך לתת סכום יותר נכבד, צריך לדעת במה הוא נותן. כמו שבן אדם מנהל עסק. אתה הולך עכשיו להשקיע בצדקה. העשירים הגדולים, מה שאני יודע, בציבור החרדי, יש להם נציגים, מבררים דברים, ולא זורקים את הכסף. רק אצלהם, השקל שלך, אצלו זה יכול להיות 20,000 שקל. בסדר, אבל זה כבר במנטלית שלו. אז הוא לא עושה מזה עסק. אבל כשהוא רוצה לתת, מבקשים לו תרומה למשהו גדול, אני יודע, מאות אלפי שקלים, הוא בודק על מה מדובר. מי זה אחראים וזה. ככה צריך להיות. הנה. הנה, יש למשל, תקשיבו טוב, גבאי צדקה, שיש בידו מעות צדקה, יצטבר אצלו. יחתנו, יסיעו בהם עניות שאין צדקה גדולה בזה. הנה, יש פה עוד מטרות. אז צריכים לדעת שזה מתנגש זה מזה. הנה, פה כתוב סעיף. כן? כי יש פה עוד כל מיני עדיפויות וכו'. אחר כך כמה נותנים לכל אחד? כמה אתה צריך לתת? עכשיו יש לך עניים, מה אני צריך לתת לו? לקנות דירה חדשה? לקנות מכונית חדשה? עכשיו דרך אגב יש עוד הלכה מאוד מעניינת. מי שהיה פעם עשיר, או עשיר, זאת אומרת, היה לו מעמד מסוים, הצדקה אליו יחסית למעמדו הקודם. אתם שומעים? בן אדם היה עשיר, היה לו מכונית, כל פעם ראו שקונה, הוא לא נוסע עם איזה טראמפ מלפני 20 שנה. ועכשיו ירד מנכסיו. רמת הצדקה אליו זה לפי מעמדו שהוא היה, אתם שומעים? זה נקרא בגמרא, אפילו עבד לרוץ לפניו וסוס לרכב עליו. סוס זה המכונית הוולבו של אז, כן?
זאת אומרת שלפי הרמה שלו, יש כזה כלל ידוע בצדקה. בן אדם שהיה עני כל הזמן, אז אני נותן לפי עניותו ברמה שלו. אדם שפעם היה במעמד כלכלי יותר גבוה, אז דין הצדקה. עכשיו צריכים לדעת עדיפויות, זה עוד נשאר, כשיש התנגשות זה עוד נושא, אבל מצד עצמו, הרמת הנתינה לו יותר גבוהה, כי בהתאם למעמדו, כך הצורך האישי, הנפשי שלו וכדומה. קיצר, יש פה עוד דבר. יש עכשיו פה כל מיני, הנה, סימן שלם. למי נותנים הצדקה ומי קודם לחברו. צריכים ללמוד, כן? לתת לילדים שלו הנשואים כבר. זה נקרא צדקה, כדי שיהיה להם כסף, לחנך את הילדים שלהם, ללמוד תורה, ושילכו בדרך הישרה, זה גם נקרא צדקה. כן? והפוך, הוא צריך להקדימו על פני אחרים. קיצר, יש כל מיני כללים. יושבי ארץ ישראל קודמים ליושבי חוץ לארץ, זה היה כלל גדול בפוסקים. קיצר. איש ואישה שבאו מקדימים את האישה על פני האיש, כי האישה בושתה יותר גדול. יש פה כל מיני כללים וכללי כללים. טוב, עד כאן, זה הכל נכנס פה והחזקת בו.